תפילת הכלי העולמי. בורא אהוב, תודה עצומה על חסדיך הגדולים, על החברים, הרב והשיטה. תן לחברים את כוח האחדות ואת השמחה לשרת אותך, כדי שמהלב המשותף הזה נעלה את תפילתו של כל חבר, שבכל רגע נרגיש את גדלות החברים, שבמעשיהם שוברים את החומות, כדי להרהר בטובך האינסופי, ובכך לשנות את המציאות כולה. שהאור שלך יאיר על כל האנושות, אפשר לנו לצאת מאהבה עצמית ולגלות אותך.